אז אני אציג את עצמי, קודם כל ברוכים הבאים, קוראים לי תמרה, אני מדריכה במוזיאון, ואני נינה של הפלמ"ח, וככה אני מאוד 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 מתרגשת, אני חייבת רק לספר ולשתף אתכם שאני באמת נורא מתרגשת היום. כל מה שבאנו לעשות היום זה באמת ככה שאתם תוכלו לספר לנו על החוויות שלכם, גם הפלמ"ח, במלחמת העצמאות, מההכשרה, בסדר? באמת, אתם חופשיים לספר לנו הכל. אני הכרתי את שושקה עוד לפני שאברהם הכיר אותה. לא בדיוק, היא הייתה גרה בתקופה ברחוב שלנו. נכון. בפתח תקווה. נכון. אז אנחנו הכרנו בחווה, עמדנו שתינו יחד בחווה, שם הכרנו, בגיל 16-17 או משהו כזה, 15-16, ומאז אנחנו נעשינו חברות. אחר כך הצטרפנו לגרעין ארז, שאברהם היה גם לגרעין ארז, ונחמן גם היה מארז בית. ויצאנו להכשרה בכנרת, ואחר כך שלחו אותנו ללוות שיירות לירושלים. שתינו יחד, היינו חמש בנות מהכשרה, כי היינו בחטיבת יפתח, ולא כל כך מה לעשות עם הבנות, וחטיבת הראל היו חסרות בנות. אז שושקה ותמרתם בעצם הכרתם קודם, ואתם מכירות את אברהם בהכשרה, נכון? כן. ואני אהיה חצופה ואני אשאל תמר ואברהם, מי התחיל עם מי? אני התחלתי איתו. הכל התחיל איתו. איך הכרתם? אני בטוחה שתמר התחילה איתו. אברהם היה צנוע מאוד. כדי שנתחיל ככה, ארגנתי לכם הפתעה קטנה, אוקיי? אני הולכת להראות לכם כמה תמונות, ואני רוצה שתספרו לי מה רואים בהם, אוקיי? אוקיי. אוקיי. זה מספר הפלמ"ח התמונות? וואו, איזה תמונה! את רואה את האמצעי? כן. זה בעלי הנצחי, והוא עכשיו בבית ציודי, אבל חבל שהוא לא פה איתי, היה רואה את כל זה. ותמר כמובן איתנו. מקסימות. אני רציתי לשאול אתכם, איפה אתם הייתם בכ"ט בנובמבר? אנחנו היינו כיתה מתוך המחלקה של גרעין ארז, שלהיות ולא התאמנו בשמיר, שלחו אותנו להמשך אימונים בעין זיתים. ואז למחרת בבוקר אמרו לנו, אתם הולכים ברגל, זה לא רחוק, לביריה, לתגבר את ביריה, שזה יישוב קטן בתוך המצודה כזאת, אבל החבר'ה היו שם חברת נוער בני 16, ואנחנו כבר היינו גדולים בני 18, נסיים. גם אני הייתי בעין זיתים, ושלחו אותי. שלחו אותי לעבוד שם במטבח, או אני יודעת. זה נכון, כשמדברים על הלוחמות בפלמ"ח, אני אומר שתמיד היה לנו אוכל, כי היו לוחמות שבישלו. אז המיתוס הזה שנשים וגברים בפלמ"ח לוחמים אחד ליד השני, אתם מערערים עליו? אנחנו היינו לוחמות שושקה ואני. איפה לחמתן? בשיירות. ספרו לי. מסביב לירושלים. שלחו אותנו לשיירות, והתפלנו מה פתאום בחורות נשלחות לשיירות, דאגן, אמרו שהיות באנגלים הם בארץ, והם מחפשים פלמחניקים, אז לא יחשדו בבחורות שנושאות נשק ומתגייסות לשיירות. ואז היינו המטה היה בתחנה המרכזית בתל אביב, בקומה שנייה. עכשיו, אנחנו עוד לא שובצנו אז, כי עשינו, שלחו אותנו לקורס קשן, שנהיה קשריות בתוך המשוריונים. עכשיו, אם אתם רוצים, אני יכולה לספר איזה קוריוז. אתם רוצים? בטח. נשמח מאוד. כן? בתחנה המרכזית זה היה בקומה שנייה, המקום היה הומם אנשים רגילים שבאו ונסו, ולא הייתה אז מלחמה, זה לא הייתה מלחמה אז. ואז
אמרו לי שאני אשב בפתח למטה, בעלייה, בכניסה לתחנה המרכזית, לקומה השנייה, ולא אתן להיכנס בלי סיסמה. יום אחד אני ישבתי כמו צעירה פראית עם הרגל על הדלת, שלא לתת לאף אחד להיכנס, ואז הופיע בן אדם, זקן, לא מאוד זקן, אבל בשבילי הוא היה זקן, והוא רוצה לעלות, אני אומרת לו, אדוני, סיסמה. הוא לא יודע, הוא לא יודע. אמרתי, אדוני, בלי סיסמה אתה לא עולה. אז הוא צחק, הוא אמר לי, אז תשמעי, תעלי למעלה, ותגידי להם שהזקן הגיע. והזקן זה היה... מפקד הפלמ"ח, אז עליתי, ובתמימות אני אומרת להם, איזה זקן בא והוא אומר שהוא רוצה לעלות, אז הם התחילו כולם לצחוק, שכבו על הבטן. ואני הייתי במבוכה, אמרתי, מה קרה? אמרים, מה זה? יצחק שדה, זה המפקד, אוי בבוי, אז את תרדי עכשיו ותתני לו לעלות. ירדתי, הוא אמר לי, מיידלה, עשית את העבודה שלך בסדר. נכון? היה לנו תפקיד לפני הקורס קשר. את זוכרת? מה היה? היינו נערות שליחות. היינו צריכות ללכת מבית דבר ברחוב אלנבי, שם היה טלפרינטר, אז לא היה מחשבים וסייברים וכל מיני. היה טלפרינטר בירושלים בבית דבר, בתל אביב ובית דבר. והיינו צריכות ללכת לבית דבר בתל אביב, לקחת את הידיעות ולהביא אותם לאיזה מקום, את זוכרת שושקר? היד התחנה המרכזית, מעל הקן של השומר הצעיר. אז גם שם הייתה סיסמה. ואיך קראו לנו? את זוכרת? לא, אני לא זוכרת. לא. ציפורה. ציפורה? שתינו היינו ציפורה. ממש לא זוכרת. שהיה שם אקדח על המיטה, ואת שיחקת איתו ונפלט כדור? מה? אוי, כן? אוי ובוי. היינו בחדר, ופתאום ראיתי אקדח. אמרתי, אוי, יש פה אקדח, איזה יופי וזה, ותמר ישבה מולי על הספה או כיסא, ופתאום יריתי כדור. שזה לא פגע בה, אבל נבעלנו, כי מה יחשבו שם בכל ה... לא, הייתה זקה, וראינו מהקומה השלישית את כל ה... איך קראו להם? הכלליות. מחפשים מאיפה העירייה, מאיפה העירייה, והייתה זקה, ואת כל המכשירי קשר הכביעו. איך יצאתם מזה? יצא... עכשיו אני אספר לכם, מאותו רגע בערך, על הליווי הראשון שלי לאוטובוס בעצמי, לבדי. אתם תחשבו שזה סיפור איזה בדיה, כי לא תאמינו. יום אחד בא בחור, אומר לי, בוא איתי. ירדתי איתו מלמעלה, והוא נתן לי תיק, ובתיק היה סטן מפורק, מחסנית ורימון. והוא מביא אותי לאוטובוס ואומר לי, תעלי על האוטובוס, את מאבטחת את האוטובוס הזה. אני? לבדי? אני על האוטובוס הזה לבדי? בת כמה היית? 17, כן, ואני אומרת, רגע, נו ומה? כלום, תעלי על האוטובוס ואת מאבטחת את האוטובוס. נסעתי... והייתי נורא במוחה, אני נכנסתי, חשבתי שכל הנושאים בטח התפוצצו מצחוק, איזה ילדה באה להגן עליהם. ואז מצאתי לי מקום באמצע, שאני אוכל לראות גם מהצד הזה וגם מהצד הזה, לראות אם יתנפלו עלינו, כן? באנו למקווה ישראל, אמרו, זה האנגלים, עושים חיפוש. טוב, אני, איש לא הדריך אותי, אף אחד לא אמר לי מה לעשות, פתחתי את התיק,
אמרתי, מי מוכן להחביא חלקים ממה שיש לי? אנשים קפצו, כן, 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 ואישה אחת החביאה את הרימון פה בתוך החזייה, שמנה כזאת, כן, בתוך החזייה, ואני ישבתי בשקט, האנגלים עלו, הסתכלו, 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 וירדו בחזרה, הכל בסדר. ואז המשכנו לזור, עברנו את זה בהצלחה, והגעתי, הנסיעה הייתה עד ראשון לציון. כשהגעתי לראשון לציון, נשבתי לרווחה, ירדו הנוסעים, ירדתי גם אני, והאישה הזאת חיבקה אותי ואמרה לי, נערה גיבורה. וואו. אני יכולה לשאול אתכם על נבי דניאל? כן. אז אני גם אשמח לדעת מה בעצם התפקיד שלכם בפועל. אם יצאתם לקורס קשריות, אני מרשה לעצמי להניח שהייתם קשריות. לא היינו באותו משוריין. אחת הייתה בהתחלת השיירה ואחת הייתה בסוף השיירה. שתינו היו קשריות. אני הייתי בשלושת המשוריינים שצריכים להבטח את הדרך חזרה בין בית לחם לרמת רחל. אוקיי. ונתקענו בדרך, כי ירו לנו בגלגלים של המשוריין, ולא יכולנו לזוז, היינו שלוש מכוניות, לא קדימה, לא אחורה. אני הייתי בת יחידה במשוריין, ובאו, עוד האנגלים היו. והם באו, ואז מפקד המשוריין אמר, את לא מבינה אנגלית, את לא משתתפת בשיחה. אז הוא דיבר איתו, אז הוא אמר, זה לא, it is not a job for a girl. אז הם אמרו, אז תוציאו אותה, תיקחו אותה רק. אמרתי, אני נשארת איתכם, אני לא הולכת לשום מקום אחר. בקיצור, הם קשרו אותנו לאוטו שלהם, וגררו אותנו עד רמת רחל. ולא ידעתי מה עם שושקה איפוי, ואז התברר שהזנב של השיירה מסתובב וחזר לגוש עציון. נכון, נכון. אני הייתי בקצה השיירה. אני רוצה רק להזכיר שאנחנו יצאנו לשיירה הזו ב-27 למרץ 48, שיירה ענקית, הכי גדולה שהייתה אז, יצאה אז בארץ, למעלה מ-50 מכוניות. כי גוש עציון היה נצור, והיה צריך שם אוכל, והיה צריך כל מיני מה שמקום, מה שיישוב צריך. ואז נסענו, בשבת בבוקר יצאנו, שהערבים לא יעלה על דעתם שבשבת בבוקר תצא שיירה. לשם נסענו בשקט. אף אחד לא הפריע. הכוונה הייתה לפרוק מהר את השיירה ולחזור בחזרה, אבל איך אומרים? נא. הפירוק התעכב, והערבים התחילו להתקבץ מכל הכיוונים ולשים מחסומים על הכבישים. וכל פעם התקדמו, ועוד מחסום ועוד מחסום עד שנשארו תקועים, ואז חזרנו איזה חמישה משוריינים, הצלחנו להסתובב ולחזור בחזרה לגוש עציון. ואחר כך בגוש עציון אנחנו היינו שם חודשיים ימים, כי הגוש היה נצור ולא נתנו לצאת, ונורא לא רצינו להישאר, אנחנו לא שייכים הנה וכו' וכו'. עד שהיה הקרב האחרון. אז אני מתקשרת בשיירה, אני מתקשרת, לא יודעת אפילו למי, למה, ושושקה עונה לי, אני אומרת לו, איפה את? אז היא אומרת, אני בגוש עציון, חזרנו לגוש עציון, ואז היא סיפרה לי על נבי דניאל, היא לא ידעה שזה נבי דניאל, לא חשוב, הם נתקעו שם, לא יכולו להמשיך בדרך, אז הסתובבו וחזרו מישהו אחד, ואנחנו, שהיינו צריכים להבטח את הדרך חזרה, חולצנו לירושלים, והאמצע השיירה נתקעו בנבי דניאל. אני רוצה לשאול אתכם, אם כבר דיברנו על פסח, ובכל דור ודור, מה הדור שלי?
חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא במצרים. אז תנו לי דיבר, תנו לי דיבר לדור הצעיר. היתנו הדורות, יש לנו משפחה גם גדולה, ענפה בצובה וכל, ואברהם אומר שעכשיו זה בזבוז למות. אז זה מה שמחזיק אותנו. לא, אני רוצה להגיד, לדעתי, הכוונה של שחייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, כי כולנו שווים, כולנו יצאנו ממצרים. ונושא השוויון הוא הדבר שחסר היום במדינת ישראל. ושמחתנו, גם אנחנו וגם שושקה בקיבוצים שיתופיים, הם כיף לנו. אתם מכירה את קיבוץ ארז? שמעת על קיבוץ ארז? כן, ההכשרה הזאת שלנו, הגרעין, אנחנו הקמנו את קיבוץ ארז. עשינו משהו לבדיקה. ברמת יוחנן, ואנחנו פה, בצובה. תנו לי משהו אופטימי. מה? תנו לי משהו ככה אופטימי. משהו אופטימי? הוא אופטימי מקצועי. אנחנו אופטימיים, אני מקווה שיהיה שינוי במדינה, אני לא רוצה להסביר איך, ואני חושב ש... לי ברור היום שיגיע היום שניפגש כולנו שוב ביחד, כמו שהיינו קודם. תמרה, אני לא רוצה להיכנס למה שקורה היום במדינה, הפוליטיקה וכל זה וזה. אני אומרת שחלקת אלוהים הקטנה שלי נתנה לי את מה שאני רוצה, אני רק רוצה שלנכדים שלי ולילדים שלי יהיה טוב גם. עניינים. כן. אני מאוד מקווה שצ'יק צ'ק ניפגש שוב בבית הפלמ"ח. ביי. חברים, תודה רבה רבה. תודה לך. היה ממש כיף.